יש אמונות שמשנות חיים, והייתי רוצה לשתף אתכם היום באמונה. בוא נגיד שכשהבנתי אותה, השתנו לי החיים, אם זה בעסק, אם זה בהרגשה, אם זה לאנשים שאמרתי את האמונה, שברתי להם אותה, ואני רוצה לשתף אתכם עכשיו. בעצם האמונה הזאת אומרת, כל בעיה שמגיעה אליי, זה בעיה שאני יכול לפתור. זאת אומרת, אם ניקח את זה קצת יותר למקום הרוחני, אם אלוהים, היקום, הביא אליי בעיה מסוימת, לקוח מסוים, לא משנה מה, זה אומר שאני זה שיכול להתמודד איתו. גודל של הבן אדם שאני, זה אומר שאני יכול להתמודד עם זה. לא יביאו לנו בעיות שאנחנו לא יודעים לפתור. למיליארדר יהיה בעיות של מיליארדר. לעני יהיו בעיות של עני, וכל אחד ברמתו. זה שינה לי את החיים. לדוגמה, כשהייתי מאמן כושר, ובהתחלה כזה פחדתי לקבל אנשים, כי זה הבריאות שלהם וזה הגוף שלהם, ואז הבנתי שאם הגיע אליי מישהו, כנראה אני זה שיכול לעזור לו, וכמעט תמיד זה היה בדיוק זה. הגיע אליי בן אדם, חששתי אם אני יכול לעזור לו או לא, אבל אמרתי, אוקיי, הוא הגיע אליי, כנראה שאני יכול לעזור לו, ובאמת גיליתי לאט לאט עם הזמן, שאני כנראה הייתי הבן אדם המתאים ביותר בשבילו. אז קחו את זה ככלל החיים, שמשנה חיים הדבר הזה.